זהו. הסיר שלנו כלובה כבר הפוך. וכעת מה שנותר זה להרים אותו ולראות מה ההפתעה שמחכה לנו. זה חם מאוד. לפעמים הרוח אדמה נדבקים, לפעמים לא. קצת בדינות קצת נדבקו, אבל זה עשן, וזה יהיה ממש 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 מועדן מקלובה, אורז יסמין, צנוברים, פרגיות, כורבית, חצילים, תבלינים עם הל, קינמון, ציפורן, קומקום, פפריקה, פלפל שחור, סיר עוף, ימי ימי.